בלוס אנג'לס נמשך גם בשעה זו המצוד אחרי קריס דורנר, שוטר לשעבר במשטרה המקומית שפוטר ונשבע לנקום. עד עכשיו במסגרת מסע הנקם הוא רצח 3 בני אדם. עמנואל, שוב שלום. שוב שלום דובי. ביום חמישי היה בעצם הרצח הכפול האחרון. מאז מחפשים אחריו, לא מוצאים אותו בכלל. זהו התמונות החדשות שמתפרסמות היום, אבל הן תמונות מלפני 10 ימים. זאת אומרת, זה התמונות האחרונות שיש. ויש כבר שלטים כאלה בכל לוס אנג'לס, אלרט. אנשים, אתם רואים אותו בבקשה, תגידו לנו, אנחנו מחפשים אותו. מבוקש, כמו פעם. כן. הכי מבוקש, 10,000 שוטרים מחפשים אחריו, ככל הנראה הוא מסתתר בביג בר, בעיירת שלגים סקי בקליפורניה, אבל עדיין לא מוצאים אותו, והיום יש לנו גם חומרים חדשים, וידאו חדש של כריסטופר דורנר באימונים שלו בזמן שהיה שוטר ב-LAPD, ואין ספק, הוא יודע להגן על עצמו. כן, זה ממש חשש אמיתי, כבר שיש לו רשימת מטרות. נכון. האיש פרסם בעצם בפייסבוק מכתב מאוד ארוך, שהוא גם שלח לאנדרסון קופר ב-CNN, ושם הוא מפרט את הדרישות שלו, הוא מסביר שהוא בעצם רוצה לנקום את המשטרה בלוס אנג'לס, שפיטרה אותו לא באופן מוצדק לדעתו ב-2008, והוא הולך אחרי השוטרים, הקולגות שלו לשעבר, והמשפחות שלהם, ואני מציעה שנשמע קצת ציטוטים מהמכתב המדובר. I've lost everything because the LAPD took my name and knew I was innocent. Your day has come. The attacks will stop when the department states the truth about my innocence publicly. Suppressing the truth will lead to deadly consequences for you and your family. I never had the opportunity to have a family of my own. I'm terminating yours. I do not fear death. הוא מקשה על השוטרים דובי, הוא גם היה שוטר, הוא גם היה בחיל הים האמריקני 10 שנים, הוא השתחרר משם ממש בחודש האחרון, והוא מכיר את כל הטכניקות שהשוטרים מכירים. Because of police training and military training, he would maybe do the obvious, like dump his cell phones, perhaps not use his credit cards, not travel to any place that he has a previous history, because as we look for people, we go to where they have been because people feel comfortable and go to those locations. ההשערה דובי היא שהוא לא יפסיק פה אחרי 3 מקרי רצח. הוא רוצה לעשות נזק. ויש חשד מאוד גדול מפני הגריימי היום בערב, בטקס הנוצץ שמתקיים בלוס אנג'לס. הוא כתב במכתב שלו שאחת המטרות שלו היא מטרה עשירה נוצצת. לכן יש תגבור מאוד גדול של כוחות בשטח, ואפילו ראש העיר של לוס אנג'לס בא למצלמות וקורא לו להיכנע. Turn yourself in. Turn yourself in because we will find you. You have disgraced the public safety, the police profession. Turn yourself in. אמרת בעצמך שיש לו 40 מטרות. בין המטרות האלה במכתב הוא הזכיר כל מיני כוכבים גם כן, הוליוודים כמו אלן דג'נריס, והוא גם דיבר שם על שרלי שין, ככל הנראה שבאח אותו ולא סימן אותו כמטרה. אז אם ראש העיר וכל משטרת לוס אנג'לס לא מצליחה להחזיר את כריסטופר דורנר ולעצור אותו, אולי שרלי שין, השחקן ההוליוודי, יוכל לעשות את זה בעצמו? Christopher Dorner, this is Charlie Sheen. You mentioned me in your manifesto, so thank you for your kind words. I'm urging you to call me. Let's figure out together how to end this thing. Call me. I look forward to talking to you. כן, אין לדעת מי משובש יותר במקרה הזה בין שניהם. תודה עמנואל, נקווה שיסתיים במהרה. כן, מקווים. תודה. לפני